שם הריקוד, שמור על העולם ילד, שר דוד דאור, פנים למרכז, רגלים מן ימינה עם פתיחה, פתח סיכול, פתח סכל, לאט ושתיים, סיבוב, ארבעה צעדים, חוזר, קטע ראשון, פתח סכל, שלוש, ארבע, אחת ושתיים, סיבוב, שתיים, שלוש, ארבע, ממשיכים לאחור, שלוש, אחת, שתיים, שלוש, משקל, משקל, סיבוב, שתיים, דרוך, סיכול, דרוך, סיכול, סיבוב, גב למרכז, לאחור צעדה תימנית, פונים עם הפנים למרכז, ולאחור תימני. ממשיכים, פזמון, סיבוב, שתיים, שלוש, ארבע, מושכים לאחור ושמאל השתיים, עולים ומים מתקדמים, חוזר, סיבוב, שתיים, שלוש, סיכול חותך, אחורה, שתיים, שלוש, ארבע, עולים ומים, לאחור, שתיים, שלוש, והכל מההתחלה עם המוזיקה. שתדע יותר ילד אתה רק תבין פחות ובשעה מסוימת נסגרות כל הדלתות וכל אהבה נגמרת רק אתה ממשיך לתמות תשמור על העולם ילד אם תראה תפסיק להיות גיבור של העולם ילד עם חיוך של מלאכים תשמור על העולם ילד כי אנחנו כבר לא מצליחים